הוא בקצה המרכז הישן ההיסטורי, היה בית ספר שיקנים, למדתי בעץ החיים, צד השני, כיוון איראן, הרבה מקומות קולינר נפתחו בסדרות, שוק, חגיגה ופיתה. והכיכר פה, כיכר חללי פעולות האיבה של שדרות. שרנו רשמים פה כל מיני אנשים טובים ומקסימים שחיו פה ועשו בתר אמת, השם יקום דמם. גן החמישה ממש פה למטה, וכאן למעשה בסיס המעברה של למעשה כאן הרוקמה סדרות היפה רחובה, למטה השוק מקורה והפחות מקורה, בנק הפועלים, בנק פועלים ובנק לאומי, שני בנקים בסדרות ההיסטוריים. רובי בייקרי נפה פה טיל מאחורה, נכון, כן, לנו שוב פעם מחדש. יש שקצים במרכז, למעלה העירייה. הקיוס לשעבר של ללו, סדקייה ומעלה. שוב פעם הספר. ססון שרה, זכרונו לברכה, שמגיע לפה עם קבוצות, מדבר איתם על האהבה של סדרות. סופר דן, בית העיתונאים. ממש לא, וקונה של סדרות. ופיצה שמש, 20 שקלים ומעלה. הסיורים בסדרות, ובאזון הקסאם, שזו המשטרה, בית הנוער, פה במרכז, עמדת העיתונאים שהיא צופה על עזה, צפון רצועת עזה. היי, בחלק התחתון עוד הרבה מאוד דברים טובים, חודשים השנים, אפשר סיור קולינרי, טעימות, רחוב ולא רחוב, ורק דברים טובים. אז סיורים איפה נחמיאס בגוגל.